ברוכים הבאים לעוד פרק של 40 דקות, הפודקאסט שמשכתב חוויות שקרו לכם באמת. אני שירה זפיק, סופרת ועורכת סיפורי חיים. בכל פרק של התוכנית נמצא כאן אורח אחר בתחום הכתיבה. ביחד אנחנו קוראים את האנקדוטות ששלחתם אליי, והופכים אותן לטקסט ספרותי בז'אנר שבו האורח שלי מתמחה, או באסוציאציות שאליהן הן לוקחות אותו, עד שנשלים את כולן או עד שהזום החינמי יתנתק, מה שיבוא קודם. תודה לכל מי ששיתפו אותי בחוויות שלהם. כרגיל חשוב לי לציין שהן ישמשו פה כחומר גלם, ומשם אנחנו נתפרע איתן לכל מיני כיוונים. מרגע זה גיבורי הסיפור הם כבר לא אתם, אלא דמויות ספרותיות. וכמובן תמשיכו לשלוח אל האנקדוטות, מצחיקות, מפתיעות או מזעזעות, המדליה בדואר. היום מתארח בתוכנית העיתונאי, הסופר, המתרגם, המחזאי, המבקר, במאי התיאטרון, והאיש שלנו בלונדון, ירון פריד. היי ירון, היי שירז. מה נשמע? רגע, אמרת איש שלנו בלונדון? שמעתי נכון? אמרתי, האיש שלנו בלונדון. נכון, נכון. לא איזה כך? כיף. כן, לגמרי, לגמרי, אני פשוט, היה נדמה לי שלא לא הבנתי. רציתי, אם אפשר, כמה תיקונים. בבקשה. זה נורא מצחיק אותי, כי זה נשמע מהצד כאילו אני מינימום אוסקר ויילד, ונורא לא נעים לי. אז זאת אומרת, מחזאי, לא כתבתי אף מחזה, אז אפשר להוריד, נכון? כלומר, אוקיי. כתבתי מחזות קצרים, זה לא נחשב, נכון? מבחינתי זה נחשב. אה, גם מבחינת הוויקיפדיה שלך, ובמאי אבל ביימתי, סבבה. במאי ביימתי שתי הצגות, גם לא נחשב נוריד. בקיצור, סופר זה נורא מלחיץ אותי עד היום, כאילו הוצאתי 4 ספרים, אבל המילה סופר נורא מלחיצה אותי עד היום. אותך לא? זו מילה כל כך אני אחרי גדולה. הספר השלישי התחלתי להתייחס לעצמי כסופרת. לפני כן. כן זה הרגיש לי קצת יומרני. אוי, וגם מבקר, נורא מלחיץ, זה נשמע כאילו אני מבקר המדינה או משהו, סתם עיתונאי, אני הייתי אומר רק עיתונאי. היום ואפשר מתארח בתוכניתנו להגיד ירון ירון פריד. לונדון, גם ירון לונדון. אוקיי. הנה קיבצנו לא, את אבל אני אוהב הטייטלים. לקרוא, נניח אני אוהב לקרוא, ואני אוהב תיאטרון, אז באמת אולי נעשה מזה תיאטרון מהטקסטים, נחשוב ביחד. יאללה, אני פה יאללה, איתך. ריבוע שחור ויקר, מי שיראה את זה אחר כך ביוטיוב יבין. נכון, נכון. כן, כן, ירון שומר פה על עמימות מסוימת. אני שומר נגיעה. יאללה, אוקיי, אנחנו מתחילים. יאללה, בהצלחה לנו. let's go. תודה, בהצלחה לך בעיקר. ותודה למי ששלחו, זאת באמת נפלאה. אחת אחת, באמת. אוקיי. סיפור שקרה לי בכיתה א'. ההצגה הראשונה בבית הספר, אוצלי גוצלי, ואני מקבל תפקיד מפתח, תפקיד כפול יש לומר. אני גם המספר ואני גם אחד הגמדים בהצגה. לשם כך, אמא שלי לקחה אותי לתופרת בגבעתיים, והיא תפרה לי תחפושת גמד מאוד מושקעת, כולל בד משי ירוק, כולל מצנפת והכל. הבעיה הייתה שהתחפושת הייתה מעט גדולה עליי, ואיכשהו הסתדרו עם סיכת ביטחון וכאלה דברים. מגיע יום ההצגה באולם הספורט של בית הספר. האולם מלא, האור עליי, עולה לו גמד ירוק בן 6.5, מתחיל הפלייבק, טה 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 טה, וברגע שאני אומר קהל נכבד, במילה נכבד, המכנסיים נופלים על הארץ. שקט באולם. אנשים רואים ילד בן 6.5, חציו גמד, חציו עירום. מתחילים צחקוקים קצת ברקע, לחשושים, אני כפול לחלוטין. אחת האימהות כנראה, כל שאני לא מזהה, מתחילה לומר, תראו איזה חמוד. ואז הקהל מתעשת ומתחיל למחוא לי כפיים. גם אני מתעשת. אני מרים את המכנסיים, מחזיק אותם בשתי ידיי, ונותן את הנאמבר שלי עד וזהו סוף המחזה. וכמובן הולך מאחורי הקלעים המום לחלוטין. ברגע זה הסתיימה קריירת המשחק שלי, וגם הרצון שלי להתחפש. אבל מכיוון שהתחפושת הזו הייתה גדולה עליי והייתה יקרה מאוד, המשכתי להיות גמד ירוק בכל פורים עד לכיתה ה', ואחר כך לא התחפשתי יותר לעולם. אוי, זה מקסים, אני רוצה לחבק את זה שכתב את זה. את אני מכירה רוצה אותו? לחבק את, כן, אני רוצה לחבק את לחבק את האימא הילד. האלמונית, הגיבורה האלמונית שלנו מהקהל, גם, וגם את שהצילה את הילד, כן, בזמן אמיתי. ממש. אבל הסיפור הזה נוגע לליבי ומרגש אותי ומסעיר אותי מהמון המון בחינות ובהמון רבדים. אני הייתי ילד שחקן בהצגות ילדים, בתיאטרון מארץ עוץ קראו לזה. יא! הייתי בסגלת השבת של חנלה, והייתי עוזי הרזה בחסמבה, שהיום אני יכול להיות עוזי שמן, אבל לא משנה. והייתי אקלברי פין אני לא בתום יודעת, סויר. מבחינתי אתה ריבוע שחור, אמרנו. לא, לא, אני מהמם, אני חטוב, יש לי קוביות בבטן. הייתי בת הערים, וזה היו שנים הכי יפות בחיים שלי, והייתי בטוח שאני אהיה שחקן, ואז את יודעת, בגיל 14 כזה, שכולם הולכים לטעם מעלים, כל החבר'ה שלי,
ללמוד משחק. חטפתי איזה פחד קהל נוראי, שלא לא ברור. בקיצור, אני לא כזאת אבדה לעולם המשחק, אבל להיות על במה מול קהל, זה היה החיים שלי, באמת. ואני זוכר פעם בהצגה בנתניה של שמלת השבת של חנלה, בקולנוע אסתר, את יודעת מה היה הכיף נורא בתיאטרון? לנסוע בכל רחבי הארץ, ולהופיע, אין אולם שאני לא מכיר, כאילו הרוב היה בבתי קולנוע, את יודעת, קולנוע הוד כן, בנהריה, לא משנה, אז זה היה קולנוע אסתר בנתניה, אני לעולם לא אשכח, הייתי בתפקיד אחד הילדים בחבורה של חנלה, אתם זוכרים את הסיפור בחנלה, נכון? אבל זה לא משנה. ברור. אני לא אשכח חנלה איך ילד, לקחתי את הבן שלי לשעת סיפור כן, בספרייה, שהיה כן, חנה ושמלת השבת, עם איזה מפעילה, והיא חילקה כן. כוכבים אחרי שמתרחש אוי, הנס עם מקסים, היא כן, והפדופיל הזקן. כן. הבן שלי נשאר בלי כוכב, ואז הוא בא אליה ואומר, גם אני רוצה כוכב, חנה. איזה גדול. אז זה משפט שנשאר לנו בקלאסיקה המשפחתית. בקיצור, אז לחנלה אז כן, בהצגה זוכרים היו כמה... מצוין את חנה. כן, כן. אז לחנלה היו חברים וחברות, ואחד החברים קראו לו ארז, שאני שיחקתי איתו. והוא היה קומיק רליף כזה, הוא היה המצחיקן של החבר'ה, ותמיד הקהל צחק גם מהשטויות שלו וזה. ובהצגה בנתניה, תקשיבי, זה בעצם פוסט-טראומה, אנחנו מאבדים את זה ביחד עכשיו. אבל צחקו במיוחד, היו ממש שאגות צחוק, ואמרתי, אני גאון, תקשיב, אני מל ברוקס, מה זה? עפתי על עצמי, הייתי בן 9 נניח, עפתי על עצמי, אמרתי, יואו, ומאחורי הקלעים אמרתי, איזה הצגה מדהימה הייתה לי. ואז אחד הילדים, תראי מה זה ילדים רעים, לא הייתה לי אימא שהצילה אותי, או את יודעת, אימא גיבורה כמו שרציתי לחבק. אז אחד הילדים, ילדים שחקנים אחרים, אמרו לי, כי החנות שלך הייתה פתוחה. אוי, זאת אומרת, כל ההצגה הופעתי עם חנות פתוחה, והקהל זה בהחלט נקרע. הוסיף לאלמנט הקומי, כן, האפקט הקומי של ההצגה. אני חושב, מה הם כבר ראו, אז מה, איזה תחתונים, אני לא יודע, אבל כמה זה מצחיק, והקהל אוי, בנתניה, לא, וגם קיבלתי מחיאות כפיים נורא גדולות, אז זאת אומרת, בשנייה, שיא הקריירה שלי בגיל 9 הפך לשפל הקריירה. והייתי נורא נעלבתי, ובעיקר כאבתי על הילד שגילה לי, למה להרוס לי את נכון, האשליה? יכל לתת לך להמשיך לרכוב על ידי התהילה. לא, וזה גם אומר שכולם ידעו כל הזמן, ואף אחד לא העיר ולא תיקן ולא אמר לי תסגור את החנות. את יודעת, הרי היינו גם מאחורי הקלעים תוך כדי, אנחנו כן, נכנסים ויוצאים מהבמה. לא משנה, את זה אני לא אשכח לעולם את היום הזה. אבל בעניין הסיפור המקסים של הילד, של הבחור, של האיש, מעניין מי היום הוא הוא. זאת כבר אומרת, לגמרי איש, כן. לא, מעניין אם הוא איש זקן או איש כזה, את יודעת, גילנו, מידל אייג'. בגילנו. כן. אבל זה כנראה באמת דברים שאנשים לא ישכחו לעולם, נכון? לא. כמו שאני זוכר את ההצגה בקולנוע אסתר. לך תדע אם זה מעניין, קשור גם לפחד הבמה שהתפתח אצלך בהמשך. כן, יכול להיות, לא, זה היה לא משהו, נראה לי. אני לא יודעת. אה, לא חושבת ששוכחים דברים כאלה. אבל אני תוהה אם קולנוע אסתר עוד קיים, יש פה כל כך הרבה דברים נהדרים לסיפור, זאת אומרת, גם נוסטלגיה, גם זיכרון, כאילו, מצחיק סלש כואב, אבל בעניין הילד, האיש, אני הייתי עושה הפי אנד, שהיום הוא שחקן בכיר, זאת אומרת, הוא כוכב ענק, מבינה? מהמם. לא שהוא נטש את קריירת המשחק, אלא שהוא ג'ורג' קלוני בערך. וואו, זאת וואו. אומרת, הוא מלך העולם, הוא מלך העולם. וזה מתחיל כפלשבק, תראו איך הקריירה התחילה זוועה, ואיך אני היום על פסגת העולם, לה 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 לה, והאם צוחק על הוא כולכם. מעלה גרסה חדשה שהוא המחיז של כן. אוצלי גוצלי? כן, יכול להיות, אבל דרך אגב, אוצלי גוצלי בסוגריים חייבים לומר, זאת פחות או יותר ההצגה המכוננת לכל ילדי ישראל שבה מתאהבים בתיאטרון, לדעתי. אני ראיתי אותה בכיתה א', לקחו אותנו לקאמרי הישן בתל אביב, ואני חשבתי שזה הדבר הכי יפה שראיתי בחיים, אמרתי, אני חייב להיות חלק זאת אומרת, לעשות תיאטרון או משהו כזה. והנה, תיאטרון הוא חלק מחיי עד היום, את יודעת, גם אם לא בפועל. כן. זאת אומרת, אני בלונדון בעיקר רואה הצגות, מה אתם חושבים שאני אעשה בלונדון? הולך אוי, להצגה. ושכחנו סטנדאפיסט, רואה? ידעתי שהיה משהו כן, נו, שהשמטתי. ביום הולדת שלא נגיד את מספרו, עשיתי סטנדאפ לסכם את חיי.
חשבתי ששם נגמרו החיים ביום הולדת ההוא, והנה לתדהמתי הם המשיכו. לא, זה היה גיל שאמרתי, אי אפשר ממש לחיות עוד הרבה אחריו, ובכלל, לא הבנתי שאני אגיע אליו אי פעם, והנה, here we are. אני אבל חושבת על זה הסיפור, שאגב, אם ללכת לכיוון כן, קצת יותר כבד, אז באוצלי גוצלי גם יש את העניין של טביעת קש לזהב. נכון, והאם זה לא מה שאנחנו עושים בעצם כל פעם שאנחנו יוצרים, או מתגברים על פחד ומתמירים אותו למשהו אחר? או לימון ולימונדה כאילו? כן, קש כן, וזהב, לימון יכול ולימונדה, להיות, בדיוק. יכול להיות. תראי, אני חושב שהוא גם גיבור ואמיץ, ואני שוב מחבק אותו, את הכותב, כי זה זיכרון נורא כואב עדיין, זאת אומרת, זה ברור, זה לגעת בו זה כבר כואב, וצריך המון אומץ. זה נורא מתוק מצידו אה, שהוא שלח את זה, והוא גם כתב את זה נורא יפה. מקסים, מקסים. אנחנו, בקיצור, אנחנו פרס ספיר לבחור הזה. לגמרי, בואי, וחיבוק. בואי נתחיל לחלק פרס ספיר, את יודעת, לטקסטים של עד לאנקדוטות? לאנקדוטות של 30 מילה. אני בעד פרס ספיר לוואטסאפים, גם להודעות וואטסאפ, אני חושבת הייתי צריך לזכות כמה פעמים, כאילו. אתה איש מאוד אבל, נדיב. מה, אתה וכן. איש מאוד נדיב, כן. לא, אבל שמפעל הפיס יהיה נדיב, יתחיל לחלק לנו. הרבה, זאת אומרת, לא, יש הודעות וואטסאפ לדעתי שמכילות יותר מספרים שלמים. לגמרי. ו... אבל באמת, זה סיפור נהדר, ולדעתי זה יהיה מקסים שהוא מתחיל כפלשבק ונגמר בניצחון. ולא למה לוותר, את יודעת, כאילו, מה, טראומה אחת ומוותרים? זאת אומרת, אני בטוח שהמון שחקנים גדולים התחילו בטראומות כאלה, את יודעת. זה לא שהם נולדו ג'ורג' קלוני, הרי כל אחד מתחיל בקטן וגם זורקים עליו ולכל אחד גבניות, יש או... סיפורי, כן, מורשת קרב בדרך אל ההצלחה. לגמרי, לגמרי. כולל באמת אפרופו סטנדאפיסטים שהופיעו באיזה ברים נידחים מול 5 שיכורים ששפכו עליהם את הבירה וכאלה, והיום הם ממלאים אצטדיונים. את יודעת, חייבים לעבור את הדרך הזאת, כנראה שחייבים, אבל זאת אומרת, וגם אם לא חייבים, זה חשוב, זה בונה, זה מחשל. לגמרי. לדעתי אבל כל גם זה. הכבוד לו גם על התושייה, הוא ישר, הוא התעשת את יודעת, זה הכל היה בשניות בטח, הוא הבין שהוא, במקום לברוח מהבמה בבכי, הוא פשוט הרים את המכנסיים, לא, לא, נכון? הוא יצא נסיך אמיתי. תחשוב שאחר הוא כך הוא גם יצא, תורגר כל שנה מחדש, ללבוש את אותה כן, תחפושת. ועדיין הוא זה- שלח לי את האנקדוטה המחממת לבב. זהו. לא, ופה אנחנו נכנסים ליוקר המחיה, שהיה כבר אז כנראה, שתחפושות זה דבר יקר, ואז את נתקעת עם ולכן אתה תחפושת, תלבש אותן מדי שנה, כן. כן, ותעביר לאחים הקטנים וזה, ואני לא זוכר כאלה, דווקא סיטואציות, אבל שזה היה כזה ביג דיל תחפושות. זאת אומרת שחייבים לשמור עוד ולשמר, ואני לא יודע. אז אולי היו תקופות, נכון, ממש של הידוק חגורה כזה מטורף? יכול להיות, והם אומרים לנו פה שהיה מאוד מאוד מושקע. ולכן חבל, ומה, סליחה? התחפושת כן, עצמה בדיוק. הייתה מאוד מאוד מושקעת, ולכן חבל לגנוז אותה באיזה ארון. ולא היה לו נעים, לא היה לו נעים להגיד להורים, סליחה, אבל זה זיכרונות כואבים. נו, אתה קולט כמה דברים מחמירי, כאילו כמה חיבוקים בא לנו עכשיו כן, לשלוח אליו? נורא. לא, זה סיפור עצוב, אבל מקסים, מקסים, מקסים. ובעיניי כל דבר שקשור לתיאטרון הוא כבר טוב. זאת אומרת, כי באמת, תיאטרון זה החיים. נו, סתם לפעמים אני בחרתי יוצא לך את זאת. ברור, אני יוצא מהצגה נהדרת לפעמים, ואל העולם האכזר שבחוץ. את יודעת, לפעמים זה לונדון, אני לא, כלומר, את גרה בתל אביב? לצערי לא, כבר הרבה הרבה אה, שנים לא. אוקיי. לא, לא, מכת ההומלסים, אני לא הייתי שנתיים בארץ, אני מתבייש להגיד, אבל יש עדיין הרבה הומלסים, את חושבת, בערים הגדולות? וואו, לא יודעת מה להגיד לך, לא לא, ראיתי אבל אני הבדל יוצא נניח גדול. מהצגה נהדרת, שהחיים יפים והכל והפער מושלם, שם בין לא, ואז אני דורך על הומלס אוי, בטעות, הוא בחוץ לתיאטרון. אני חושבת שפחות או יותר אותו דבר. אני הגעתי כן, לתל אביב לא, בשנתיים האחרונות בעיקר כדי להפגין, אז כן, בצמתים של עזריאלי, כן, יש כן, פער רואים? מאוד גדול בין הצרכנות שבפנים לבין הנזקקות ברור. שבחוץ. לא, אנחנו ואז מוכנים אני, לאנקדוטה הבאה, תגיד. לא, אבל שנייה, מיד, אבל אני רואה כן. הומלסים ואומר, איזה באסה, איזה פער, שגם תוך שנייה את חייבת בעצם להיות בעולם האמיתי, ואז לא מזמן ראיתי, אני חייב לספר, כי זה סיפור, זה אנקדוטה. כן, כן, אנחנו אה, אוהבים סיפורים.
אישה מחוץ לתחנת רכבת, התחתית, הרכבת התחתונה, אני קורא לה הרכבת התחתונה, שרועה על הרצפה כזה, אני לא רוצה לדכא, אבל זה גם היה, זה היה מעורר השראה. שרועה על הרצפה, ספק חיה, ספק מתה, נורא, נורא פאן, והיה לה שלט, שלום, אני לא זוכר את השם שהיא כתבה, נדמה לי, אני לא יודע, נניח סוזנה? מהמם. אני סוזנה, וגם אם לא תסתכלו עליי, אני קיימת. איזה וואו, חזק זה. זה מחזה. אני יצאתי מההצגה ואמרתי, זה ממש מחזה, רק וואו. השלט הזה. נכון? אתה יודע, זה ו... מזכיר לי את המשפט הזה, שכאילו הפחד שאף אחד לא יסתכל עליך מול הפחד שכולם מסתכלים עליך. נכון. זה מאוד מתחבר לי לאנקדוטה גם. אבל זה גם, יש לנו פה מסר חינוכי, שתמיד לראות גם את הבלתי נראים. כן, זה הילד שכולם ראו באותו רגע, אבל אנחנו צריכים לראות גם את אלה את יודעת, שסבלם אינו נראה אולי, או... זה גם, אפרופו, יש שלט ברכבת התחתית בלונדון, נורא יפה, שלא כל הנכים, אוי, נכים זה מילה לא פוליטיקלי קורקט, לא כל בעלי המוגבלויות, לא כל המוגבלויות נראות לעין. אז זה נורא יפה, כאילו, זאת אומרת, תקומו לפעמים גם למישהו שהוא לא בהכרח בכיסא גלגלים, אבל הוא זקוק, את יודעת, כן, כן, כן. עזרה. אוקיי. טוב, זה נהיה כבד, אני מצטער, אז נקליט. אנחנו נעבור עכשיו לשבעה. האם אתה מוכן? למי נעבור? שבעה. כך נקראת שבעה, האנקדוטה הבאה. בכיף, כן, כן, בכיף. אתה מוכן? זה גם, את יודעת, אם כבר כבד, אז נקליל יאללה. קצת את האווירה עם שבעה. כן. בדיוק, בדיוק. אוקיי. אני מדבר איתך על אזור 2008, בתקופה שהיינו מורידים כל מיני סרטים באימיול באופן פיראטי. בקיצור, רציתי לראות את הסרט שבעה של רונית אלקבץ. אז ראיתי שבעה וישר הכנסתי, זה היה כזה לפטופ עם דיסק שאתה מוריד וסורק. סבבה, יפה. בקיצור, מצאתי, סרקתי, לא היה לי זמן לראות את זה, והגעתי למקום העבודה החדש שלי, לשירות הפסיכולוגי, לישיבת צוות. אני בישיבת צוות, קצת מתוח עם הפרעת הקשב שלי, משחק עם הידיים. בקיצור, לחצתי בצד של הלפטופ. ואז הדיסק, זה היה כזה עם דיסק נפתח, ואז אני סוגר אותו. ומה שקורה, שברגע שאתה סוגר אותו, הוא ישר מתחיל לפעול. פתאום אני שומע איזושהי מוזיקה מגניבה כזאת, לא כל כך על קבץ. מסתבר שזה היה סרט פורנו, על אחד שטוחן איזה שבעה. ואני מהלחץ פתאום מתחיל לשמוע כל מיני קולות, וסוגר את הלפטופ, סוגר את המסך, אבל לא מפסיק את זה. בקיצור, אולי הייתה איזה גניחה אחת לפני שהצלחתי לסגור את זה. זהו. זו הייתה ישיבת הצוות הראשונה שלי בשירות הפסיכולוגי. זאת הייתה השבעה שלי. אני מקווה שהוא עדיין בשירות הפסיכולוגי, נכון? כן, כן, עושה חי. טוב, זה סיפור נהדר. תראי, יש דמיון לסיפור הקודם, נכון. בזה שקורה דבר לא צפוי, שזה שוק למערכת, נכון? מהמם. ושאנחנו רוצים למות, ורואים לך. ורואים לך, ושומעים לך, וזה סיפורים נהדרים באמת, כי למי זה לא קרה? את יודעת, סליחה על האסוציאציות, אבל זה כמו שמישהו מפליץ פתאום בקול. לא, באמצע ישיבה חשובה, או... והיו דברים מעולם, זאת אומרת, לי בחיים זה לא קרה, אבל כאילו, היו דברים מעולם. לא, ואת לא יודעת איפה לקבור את עצמך, זה פשוט סוף העולם, נכון? זה סוף העולם, ופה, אם אנחנו חוזרים לקודם, אז זה באמת על במה מול ממש. אין ספור זוגות עיניים. פה זה פגישת כן, צוות ראשונה בתפקיד חדש. נכון. וזה לא אני, אנשים שזכו כבר להכיר ולהתרשם מיכולותיך המקצועיות. זה מה שהם בדיוק, יודעים עליך. בדיוק. עכשיו, בא לי פתאום, כשאני חושב על זה, אני מאוד אוהב, זאת אומרת, לא תמיד, אבל כשזה מתאים, אני מאוד אוהב סיפור בתוך סיפור. איך את אוהבת? מאוד. זאת אומרת, אני רוצה את העלילה של הסרט פורנו, שהוא תיאר. מה זה שבעה? זאת אומרת, 7 נשים, 7 אחיות, 7 כלות ל7 אחים, מה קורה שם? מי השבעה? מה העלילה? זה נורא מצחיק, בסרטי פורנו, ואני לא מדבר מידיעה חלילה, ברור. יש עלילות לפעמים. השכנה מבקשת חלב מהשכן, ווואטאבר, וזה מתפתח. אני רוצה שהוא ייכנס בתוך כל ההלם והזוועה לעלילת סרט הפורנו. עכשיו, הוא גם, האומץ של המספר הוא להודות שהוא צופה בפורנו, כל כך מעט מודים. זאת אומרת, אני חושב שהוא היחיד שמודה בזה, הוא כאילו, רצה לראות על קבץ. זה לא היה השיבה הנכון. נכון, כן, אבל איך הגיע אליו סרט פורנו? הוא כי ראה את יש לו איזה, השבעה הראשון שהוא ראה, הוא הוריד.
לדעתי, אתה בסוגריים, חושד בו, אני הוא שומעת את זה משקר. לא, יש לו ספריית פורנו, שזה לגיטימי, ובטעות מספריית פורנו ירד. אני גם רוצה להגיד ששבעה של רונית אלקבץ, זה גם יכול להיות עוד סיפור בתוך סיפור. זה אחד הסרטים הכי יפים שהיו בארץ, לדעתי. את זוכרת אותו? כן, סרט כן. נהדר. אהבתי עוד זה, יותר את גט. כן, כן, זה חלק זה מטרילוגיה, היה, שגט היה כן, השלישי בטרילוגיה. על אותה ויויאן אמסלם שבסוף מתגרשת או מבקשת גט. אבל זה היה סרט אנסמבל נהדר, עם חנה לסלו בתפקיד נהדר. את יודעת, כל כך נוטים לשכוח שהיא גם שחקנית דרמטית נהדרת ומרגשת. עם איבגי באחד מתפקידיו האחרונים, לא נעים להגיד, יעל אבקסיס נהדרת, רובי פורט שובל ואבלין הגואל נורא מצחיקות שם. אז זה עוד סיפור בתוך סיפור. וזה גם מצחיק שבאמת יושבים שבעה, והנה, יכול להיות שהוא כבר יושב שבעה על הקריירה שלו, כמו שהילד ישב שבעה על הקריירה שלו במשחק, הילד מיוצלי גוצלי. זאת אומרת, זה המון סיפורים מתוך סיפורים, וזה כאילו, תמיד מצופה שגם נצחק, כי יש פה את הצחוק, גם מרוב זוועה זה אנחנו להחליק על צוחקים, קליפת בננה, שכאילו, שזה קורה למישהו ממש. אחר, ממש. כי בואי נחשוב, אם אנחנו רוצים גם happy end וכאלה, שכולם פרצו בצחוק בישיבה. זה לא שהם אמרו אוי ואבוי וזה, אלא כי צוחקים גם מהמבוכה, נכון? פתאום. מה לגמרי. קורה פה? נו נו נו, נאוטי בוי. עכשיו, לא, זו זה אמור חבורה של להיות אנשי טיפול, תזכור. ברור. זה לא סתם, אתה יודע, ישיבת מנהלי הנה, מוצר. אז למזלו, זאת אומרת, בניגוד לילד המסכן שאיזה אימא הצילה אותו, אבל הוא מוקף פה במטפלים, אז כולם צריכים להיות אמפתיים אליו גם בעצם. אבל זה נורא נורא מצחיק, ואני מאוד מקווה שהוא עשה קריירה נהדרת כפסיכולוג מאז. וגם, בואי נגיד תודה איך קראו לזה? איך אמרת? לדיסק הנפתח הזה? אוי, להתקן כן. הנפתח? אני לא בואי זוכרת, נגיד אבל תודה. לא, בואי נגיד תודה לטכנולוגיה שהפסיקה את הזוועה הזאת. לגמרי. כי יש טכנולוגיות, המון פעמים טכנולוגיות מסבכות אותנו, נכון? אני שאנחנו... זוכרת את ההוא בתקופת הזום שאמר I'm not a cat, כי נדבקה לו מסכה והפך ויראלי, זוכר את זה? לא, וואי, סליחה. אחד המנהלים באיזו ישיבה של hot shots כזה, נדבקה לו כן. מסכה של פילטר של חתול, כאילו הוא דיבר וזה היה חתול, ואז הוא אמר אה. זה אני, I'm not a cat, וזה נהיה עוד יותר היסטרי וויראלי, כאילו שהוא מכחיש את חתוליותו. קיצור, עדיין הטכנולוגיה עושה לנו פדיחות. לא, אבל רציתי להגיד שהיא עושה פדיחות ברמות, באמת, לפעמים מפחידות. זאת אומרת, אני לא, לפעמים, את מכירה את זה שהטלפון נלחץ מעצמו ומחייג מעצמו, איך קוראים כן, לזה? כן, חיוג, לא, יש חיוג איזה שם תחת, שאני לא יודע אותו. חיוג כיס או משהו כזה? חיוג שבכלל תחת, חיוג בעידון תחת? ישראלי, כן. אז אצלי, זה קרה לי כמה פעמים, בשעות באמת פליליות, נניח 3 לפנות בוקר, פתאום אני רואה שהטלפון שלי עשה שיחה קבוצתית לאיזה 10 אוי אנשים, ואבוי, שחלקם איזה, באמת, מרואיינים שלי, ואנשים נורא חשובים, ב3 בבוקר הם מקבלים זימון לשיחה קבוצתית מירון פריד, וכאילו, ואחרי זה מה זה היה, וזה, והערת אותי, ואני לא יודע איפה, באמת, איפה לקבור את עצמי גם, איפה לקבור את עצמנו תמיד, זה פשוט נורא. כן. ולכי מחכה תסבירי, לנו כי עוד זה חייג. מהטוב הזה, אני מאמינה, ככל שהטכנולוגיה מתקדמת. בדיוק. לא, אבל חלק מהטכנולוגיה צריכה להיות למנוע תאונות כאלה, לא? אבל אז זה לא יהיה ויראלי ומצחיק נורא לאחרים. אנחנו נכון. חוזרים באמת לעניין ורק לסיום, השמחה לאיד. אם חוזרים לתיאטרון, אז גם בלונדון, שכולם נורא נורא מתנהגים יפה וקהל נורא ממושמע ומנומס, תמיד יש את הטעות הזאת של מישהו ששכח לכבות את אוי, הסלולרי, שמצלצל בשיא ההצגה, בשיא המתח, בשיא נניח סצנה טרגית, כמו שבעה נניח, אבל על הבמה, כן, וכמובן לא מוצא את הטלפון כדי לכבות אותו, וזה ממשיך וממשיך וממשיך, וכולם באנגליה מעמידים פנים שהם לא שומעים, והשחקנים מעמידים פנים שהם לא שומעים, אבל כולם שומעים וזה נורא. וואי, בארץ אין פתיל קצר. אף אחד לא בארץ היה מעמיד ברור, פנים שהוא לא שומע. נכון, נכון. נדמה לי שאיתי טירן פעם סיפר שלא הייתה הצגה אחת, הוא עשה איזה 500 הצגות של המלט, שלא הייתה פעם אחת
שלא צלצל סלולרי בדיוק בלהיות או לא להיות. זאת אומרת, יואו, הם היו בשוק שפתאום היה להיות או לא להיות, בלי הפרעה של סלולרי. מדהים, מדהים. חיים, חיים. כן. אבל כל הכבוד לכותב, סיפור מקסים גם. לגמרי. גם איש אני לא יודע, מקסים, אם הוא מקשיב. כן, אני לא יודע, לחבק אותו, לא, לא, בואי נהיה, נתקמצן על חיבוקים, לא מחבקים כל אחד. אבל בוא, יאללה, מצ- תפרגן. אתה היית כל כך מצדיעים לארג' לו, עם פרס נצדיע ספיר, לו. תהיה לארג' גם עם בסדר, חיבוקים. אז יאללה. חיבוק, יאללה, חיבוק. בסדר. יאללה, לבא. אוקיי, זה כן, קצר אך מהמם. אוקיי. כשהילדים היו קטנים, לקחנו אותם לטיול גמלים עם עוד משפחה. 3 ימים באזור חוות הגמלים בממשית. בלילה ישנו באוהל בדואי ענק, כשהגמלים ישנים על ידינו. מקס, הגמל הגדול, לא הרגיש טוב בלילה ובכה. רק שנייה אחת. וואו. נחמן, הגמל התינוק, אכל לי את כובע הקש. ובלילה הילדונת שלנו התעוררה באוהל החשוך עם קולות הגמלים, נעמדה ואמרה בעצב, אמא, אני מפחדת שאני אמות. מתוך שק השינה בשכיבה ענה לה החבר שלנו, אין לך מה לפחד מתוקה, את תמותי. נהדר. עכשיו חיבוק לחבר שענה את זה לילדה. יפה. מישהו צריך את זה באמת כאן באנקדוטה הזאת. ופוסט טראומה, זה מונח חוזר בשיחתנו. הילדה בטיפולים עד היום, פסיכולוגים, ו- וכל כך אני רואה את נחמן המתוק אוכל את כובע הקש, ואת מקס. זה נהדר שיש שמות לגמלים האלה, לגמרי. זו חיה כל כך חמודה, אלוהים, וכל כך underrated, נכון? מהמם. אני לא יודע אם יש לה מוניטין כזה של חיה מהממת, אבל היא מהממת, היא גם כולה סבל, לא? היא תמיד כזה לא נראה לי כיף במדבר, להיות גמל. במדבר, והיא נושאת על גבה, מה היא נושאת על גבה? על דבשתה, מסעות, את צער העולם, את צער העולם. שכים, צער אבל, העולם, אבל ממש. נחמן, הגמל חטוטרת, הקטן, את מה? חטוטרת, חטוטרת, כן. בדיוק. אבל אם נחזור לחבר, זה מצטרף למשפטי מחט שגומרים סיפור או מחזה או סרט, וזה יכול באמת בשורה הראשונה של המשפטים האלה. אני חושב שעד היום חושבים שאחד ממשפטי הסיום הכי גדולים בקולנוע זה בחמים וטעים, Some Like It Hot, את זוכרת? Nobody's perfect. ברור. ענק. על מה? לגלות לאלה שלא ראו, צריך אני לספר. מאמינה שמגיע להם אם הם עוד לא ראו. כן, לגמרי. תבדקו בגוגל, Nobody's Perfect, זה משפט נהדר. ממש. ואת תמותי, יואו. אל עכשיו, תדאגי. יש כמה שאלות אבל. כן. האם צחוק צחוק, כאילו הילדה היא ילדה, את יודעת, יכול להיות שהיא פרצה בבכי נוראי, לא? ועוד אנחנו, שאלה, שוב, מרגע זה, אנחנו הולכים עם זה לאן שבא לנו. זה כבר לא סיפור שלהם וזה כבר לא עליהם. לא, והאם ההורים נשארו בקשר עם החבר הזה, או שבאותו לילה העיפו אותו מהאוהל, ואמרו, אתה חוזר הביתה לבד, לתל אביב. זאת אומרת, ברגל, על ברגל, גמל. על גמל מצידנו, כן? ותראי, זה בעיה, שירז, כאם לשניים, האם היית סולחת לחבר שאומר את זה בצחוק, נניח לילדך בן ה3, שמפחד למות? אני לא יודע, זה אני רגיש חושבת, נורא. לפעמים יש איזו חבורה שזה הווייב שלה, אתה יודע. זה כן, סוג אבל לא על ההומור. חשבון ילד בן ומהר, 3. נכון, ומהר מאוד הילד תופס את זה גם ומצטרף להילולה. תראי, ויכול להיות ילד שילדה... מגניב, כן, אבל אם זאת ילדה סופר רגישה, שמתעוררת באמצע הלילה ואומרים לה, כפרה, תמותי מה שלא יהיה. זאת אומרת, יכול להיות צלקות לכל החיים, אני לא יודע. תראה אותנו היום באמת כמו שני גמלים. לא, צער לא, העולם על השאלה, גבנו. כל אנקדוטה, אנחנו עוד כמה קצת עם מפרגנים העמסה. לחברים ולחבורה, וכמה הילד שלנו יותר חשוב מהכל, את יודעת. כן. ואפשר גם לעשות כזה, לא, הוא צוחק, את לא תמותי, מה פתאום? לעולם. לעולם לא אנחנו תמות. כולנו נחיה לנצח, ונחמן ומקס יחיו לנצח, ופיית השיניים אוי, אמיתית. מה הביא לה את המחשבות האלה באמצע המדבר? הרי אמורים לחשוב, את יודעת, זה אמור להיות מזכך ונפש המדבר, לא?
למה מחשבות רעות באמצע הלילה? אין שיש שם לדעת. גמל קטן חמוד שאוכל כובע קש. שמיים שחורים, קולות לא מוכרים מסביב, והתת מודע מתחיל, לך תדע לאן הוא כן, לוקח. אבל היא בחיק משפחתה, הם בחופשה, זאת הרפתקה. אנחנו לא יודעים בת כמה הילדה, יכול להיות שהיא מאוד מאוד לא. קטנה. ויכול להיות שהיא באמת, היא צוחקת על כולם, תראי. אבל לא יודע. מה נעשה? מה דעתך? נשלח לה חיבוק, אנחנו היום בקטע של לשלוח כן, חיבוקים. אוי, אנחנו יאללה. קצת חוזרים על עצמנו. יאללה, חיבוק לילדה. כן, אני ואני מרגישה רוצה קצת לאמץ את... שושקה היום. אני מפזרת רוצה לאמץ את טוב. נחמן. אני רוצה אתה לאמץ את נחמן. חמוד. אז ו... אני מגיעה, יש לנו ממש כמה דקות, יש כן, לי אחד כן, כן. כמה יש לנו? קצרצר, מתוק, זה הרביעי, ואנחנו, יכול להיות שנקטע אוקיי, באמצע, אוקיי. אבל זה מתוק. באחד הביקורים שלי בארץ, אני ושלוש חברות נסענו לסוף שבוע בצפון. בדרך כלל אנחנו עוצרות באיזה ארומה, בתחנת דלק כלשהי להפסקת קפה. ואנחנו באווירה טובה וצחוקים ואנחנו רוצות להצטלם. אז אנחנו מבקשות מאישה שישבה בשולחן ליד. את יכולה לצלם אותנו בבקשה? ואז היא פשוט נעמדה וחיבקה אותנו לסלפי. אנחנו מצלמות את הסלפי, ותוך כדי שאנחנו מצלמות, אנחנו גם רואות עם מי אנחנו מצטלמות. וזאת הייתה ציפי כן, מור. ואנחנו, אני אראה לך את הסלפי הזה, אנחנו מתקרקרות מצחוק. כאילו, היא כל כך כן. רגילה שמבקשים להצטלם איתה, זה כזה חמוד. היא שומעת להצטלם, היא קמה. זה מקסים. נכון זה מתוק? זה גם מדבר ראיתי לדור... אגב את התמונה, והם כולם שם מתות, כאילו, זה תמונה כל אוי, כך כן. חמודית יצאה. אולי תעלי את התמונה, באמת. זה אני... מקסים. זה מדבר לדור מסוים, כי לא כולם זוכרים את רגע עם ציפי מור דודלי. היא רגע מרגע עם דודלי, כן, זה זה היה לחתיארים בינינו. בדיוק. לא, לא יפה להגיד חטיארים. לוותיקים יותר. אבל למאותגרי כאילו, גיל. ואז הם גם זוכרים את שלמה ניצן, שהיה דודלי וזה, ואת חביתוש והכל, אבל זה באמת, זה סיפור נורא יפה, דווקא בגלל שהוא מנציח, זאת אומרת, הוא מסגיר את הגיל של של המספרת. הדוברות, כן. כי היום צעירים היום אומרים, מי זה ציפי מור? מה זה ציפי מור? כאילו, האם היא ביוטיוב? האם היא בטיק טוק? האם היא משפיענית רשת? האם... הרי הדור של היום יודע שמות שאנחנו, אין לנו מושג מי אלה, נכון? שיש להם מיליוני עוקבים ואנחנו לא כן, יודעים מי הם. פירז, אני שומע לפעמים שמות של, את יודעת, אפילו בגיא פינס, מי זה האנשים האלה? וזאת התארסה לזה, וזה, מי הם? מעניין. אז כאילו, אבל נניח מי שנצחית יותר במחלקת הציפי זה ציפי שביט. אז אני חושב שהיא עד היום כזה גם, נכון? עוד פועלת. אותו דבר כמו שהשארת אותה כשעזבת את הארץ, אותן אנרגיות. לא, אבל גם מוכרת ו... לגמרי, לגמרי דבר. אז הסיפור היה נראה אחרת לגמרי, אם זה היה ציפי שביט, או, את יודעת, או איזה כוכבת קולנוע אמריקאית שמתארחת בארץ, ו... וכמה שומעת ישר את המילה סלפי, ויש לה את ההתניה הפבלובית לקום וישר אני להצטלם מכיר, עם אני מכיר, הדוברים. אני מכיר את החבר'ה האלה. ואת מכירה את הסדרה הנהדרת, רק רציחות בבניין? בטח. עם סטיב מרטין כן, ומרטין כן, שור? סלינה, וכן, כן. אז סטיב משחק הרי כוכב טלוויזיה לשעבר, שנדמה לו שכולם זוכרים את הסדרה הנידחת שלו, שאף אחד לא זוכר. ועוצרים אותו אנשים ברחוב עם מצלמה, הוא אומר, בטח, בטח, בכיף, והם מבקשים שהוא יצלם אותם. אז ואז כזה. באמת, הוא למרות ציפי שציפי מור, מור, מי שגדל עליה, תראה, כן. עובדה שהיא עדיין מאוד מאוד דבר דרך אגב, היא נראית כזה. נהדר, אני ראיתי תמונות שלה היא לא מזמן, היא נראית מותק, היא נהדר. היא מותק. גם זה מהממת. שהיא ישר קמה ומצטלמת לא מובן מאליו. נכון, זה נכון. סיפור נורא חמוד. אני אשלח לך בפרטי את מקסים, התמונה, כי אני לא יודעת מקסים. עד כמה אוקיי. המעורבות מוכנות, אבל אתה אז רואה את חיבוק האושר, לציפי, כן, חיבוק לציפי מור, חיבוק לציפי שביט, חיבוק לכל מי שרוצה חיבוק. שירז, בואי נקרא לתוכנית היום חיבוק לכל, או משהו כזה. חיבוק לכל, כן, זה חיבוק חינם לכל דורש. נשמות שאנחנו. אוי, היה כיף, נגמר נורא מהר, מה נעמת לי זה? מאוד, ואפילו זה לא כמו נקטענו החיים, באמצע. נגמרים נורא מהר. נעמת לי מאוד גם, תודה רבה שהזמנת אותי. ירון, מחבקת אותך. ו- אבל בואי נחכה אולי לזה שניקטע אתה באכזריות. ממש רוצה, אז יש לנו עוד דקה 25, אז ואתה יאללה, מה את מוזמן מספרת? לאלתר מה מה עם שבא לך. התקיפה האיראנית? מה קורה? לא, אנחנו את... בחיבוקים, סליחה, אני מחבקת אותם, מחבקת אותם. לא, אני רוצה לא, אבל שתספר לי על הסטנדאפ, כי אם אנחנו פה כבר ממלאים פילר כזה של דקה וקצת, נכון, אז אני לקחתי סדנת זום אצל חגית כן, גינזבורג המקסימה,
לא כן. מתוך כוונה לעמוד על במה, אבל כן ללמוד כל אבל מיני... את יודעת שהיא אומרת גינזבורג, הרי כותבים את זה עם זין, סליחה. כן. אני אמרתי ואת אמרת גינס? גינצבורג. אוי. לא, לא, והיא גם תמיד אומרת, סליחה על הגסויות, אל תיקחו ממני את אבל עם הזין, זה הזין, זין, כן. לא, נכון. זה הזין היציב היחיד שיש לי. כן, אז מחילה חגית. מחילה. אבל לא, זה מחילה תחום שאמרנו שנורא זין. מעניין אותי, והוא נורא פורח, נכון. ולמדתי ממנו המון על הומור. זאת אומרת, זאת הסיבה אה, בעצם שנרשמתי לזה. לא תעשי מתוך כוונה סטנדאפ? לעמוד על במה. מה? תעשי? אני לא חושבת, זה יותר בשביל שהכתיבה תהיה מצחיקה, או לזהות אלמנטים של הומור ולשכלל אותם. אבל אתה עשית, אז אני רוצה לשמוע ממך אני עשיתי. לא, במעט שיש לנו. אני אתחיל לספר משהו מתוך הסטנדאפ ואז נקטע באמצע. יאללה, ואז יהיה את הטינג. נכון. שאיזו חברה מתיכון חדש כתבה לי אחרי 500 שנה, פתאום בפייסבוק, מה נשמע, מה שלומך? ואני אומר,